ובכן, אחיי ורעיי, ליל הסדר זה נראה דבר מאוד גדול, ארוך וגם נראה קצת מסורבל. מה הולך שם? אז לפני שנתחיל להגיד את ההגדה ולהסביר אותה איך ההגדה הולכת במחרוזת, וזה ממש מחרוזת מאוד אחד אחרי השני בצורה יפה ומסודרת, שמי שלומד אותה ומבין אותה יוכל להבין את כל ההגדה ואת כל מה הולך להיות בצורה מאוד קלה. אבל לפני זה אני רוצה דבר ראשון את חובת המעשים של ליל הסדר, ואז יהיה לנו הרבה יותר ברור וחד מה אנחנו הולכים לעשות. שימו לב, יש לנו בליל הסדר, בזמן שבית המקדש נחרב, יש לנו מצווה דאורייתא אחת. מה המצווה דאורייתא? בערב תאכלו מצות. אני מתכוון לומר בחובת המעשים. צודק הרב ברמן שיש לנו גם כן עוד מצווה של סיפור יציאת מצרים, והגדת לבנך. אבל בחובת המעשים, והגדת לבנך, אני רוצה בחלק השני, אנחנו בלי נדע נדבר על זה. אני כעת רוצה להתייחס יותר על חובת המעשים. בעיקרון ניקח לדוגמה, ליל הסדר, נתחיל אותו כמו סעודת שבת רגילה. ואז ככה אנחנו נתחיל להבין. סעודת שבת רגילה, מה אתה עושה? קידוש. רק מה? בליל הסדר אומרים את ההגדה, ועל זה אנחנו נדבר עוד, על ההגדה איך היא הולכת. אחרי ההגדה, בהתחלה, קודם, לפני ההגדה, נוטלים ידיים, בלי ברכה, צריך לזכור את זה, אוכלים את הקרפס, שזה מבחים בורא פרי אדמה, בשביל לפתור את המרור שנמצא באמצע הסעודה. כי המרור, מה זה מרור? מרור זה חסה, כן? זה בעיקרון אמור להיות אחד מהסלטים. אז לא היום אמורים לברך על זה. אבל מצד שני, למה אתה אוכל את החסה הזאת באמצע הסעודה? בגלל שאתה רוצה לאכול סלט ירקות, או בגלל שיש לך מצווה של מרור? יש לך מצווה של מרור. אז לפי זה, אז היה צריך לברך על זה בורא פרי אדמה, כי זה לא קשור לסעודה. מה אנחנו עושים בשביל לפתור את זה? מברכים על הקרפס בורא פרי האדמה, ואז אנחנו פותרים את המרור של הסעודה. אז שימו לב, מגיעים הביתה. מגיעים הביתה, עושים קידוש. ברגע שאתה עושה קידוש, אתה עושה נטילת ידיים, אוכלים קרפס, מברכים בורא פרי האדמה, ואומרים את ההגדה. את ההגדה אנחנו נלמד. אחרי ההגדה, ובהגדה זה כוס, גם ארבע כוסות. מה זה ארבע כוסות? ארבע כוסות נראה מסובך, מה קשר ארבע כוסות? ארבע כוסות זה הכוס הראשון של קידוש, כמו כל שבת. הכוס השני, כי אומרים את ההגדה עם ברוך אשר גאל ישראל. דהיינו, אומרים הלל על הכוס, זה ברכה שנייה, זה הכוס השני. הכוס השלישי, זה ברכת המזון. הכוס הרביעי, זה הלל שוב. עכשיו, נוטלים ידיים, אחרי ההגדה נוטלים ידיים, מברכים על נטילת ידיים, והמוציא לחם מן הארץ. ועל אכילת מצה. שימו לב, למה יש שלוש מצות? למה לא שתיים? למה לא ארבע? חזה אפיקומן. בסדר, אז מה זה שתיים, שלוש, מה זה? מה זה שלוש מצות? אתם יודעים מה הסיבה של שלוש מצות? ככה, בעיקרון, בליל הסדר, דרכו של עני, אנחנו עושים כמו עניים, עניים אוכלים חצי מצה, פרוסה, חצי מצה. בסדר, אז תאר לך, יש לך עכשיו חצי מצה, צריך לך משנה, נכון? אז יש לך שלוש מצות. מצה מלמעלה, מצה מלמטה, והמצה האמצעית, שזה הפרוס. זאת אומרת, השלוש זה בשביל שיהיה לכם משנה. שימו לדעת הגאון, שבאמת לא צריך... שתיים. רק שתיים. אין לכם משנה בליל הסדר. אבל הסיבה שאנחנו עושים שלוש, בשביל שיהיה לכם משנה, כן? וזה כמו סעודה, וזה מה שאני אומר לכם. בואו נתחיל לעשות את זה כמו כל סעודה רגילה של ליל שבת, ואז יהיה לנו הרבה יותר קל להביא. נוטלים ידיים, מברכים המוציא לכם מן הארץ, ועל אכילת מצה. כשאתה מברך המוציא לחם מן הארץ, אתה מחזיק את השלוש מצות, כי יש לך לחם משני. כשאתה מברך על אכילת מצה, אתה שומט את המצה התחתונה, ואתה מחזיק את שתי המצות העליונות, ואתה מברך על אכילת מצה. יפה. עכשיו, אוכלים, הבעל בית אוכל שתי כזי טוב. למה? אחד בשביל המוציא לחם מן הארץ, ואחד בשביל על אכילת מצה. אז מאחד כזית מהמצה העליונה, אחד כזית מהמצה האמצעית. למה רב אומר רק בעל הבית? זה כולם. כי לא כולם, כולם מספיק להם לאכול כזית אחד על אכילת מצה. ככה כתוב בפוסקים. הבעל הבית, שהוא הבוצע, אוכל שתי כזיתות. אלא אם כן, כולם יאכלו כזית מהמצה. ובדרך כלל אין לך כזית לחלק לכל אחד מהמצה שלך. אתה מחלק לכל אחד כזית. אם אוכלים מהמצות, שלוש מצות שלך, כל אחד יאכל כזית, אז אתה צודק. אבל באמת, איך זה הולך? בדרך כלל מחלקים כזית לכולם, ואז הבעל הבית בוצע ונותן לכל אחד חתיכה. אז כל אחד אוכל רק כזית אחד, בהתחלה. הבעל הבית אוכל שתי כזיתות. זה מצה דאורייתא. לפי רוב הפוסקים, זה הדאורייתא. עכשיו, מצה ראשונה זה דאורייתא, אחרי זה אוכלים מרור.
מרור זה דרבנן. אז מצה, ואחרי זה מרור, ואחרי זה את המצה ואת המרור ביחד. שזה מנהג. שזה מנהג. למה לא נעשה את המצה ואת המרור ביחד על ההתחלה? כורך. למה מרור דרבנן? יפה, יפה מאוד. הרי כתוב בתורה שצריך לאכול מרור, על מצות ומרורים, אבל כתוב, יאכלו את הקורבן פסח. זאת אומרת, רק מתי שיש קורבן פסח, אז אוכלים את המרור. אבל כאשר אין קורבן פסח, אז לא אוכלים את המרור. אז נשאל שאלה, וגם כן מצות נגיד גם כן, כתוב על מצות ומרורים יאכלו את הקורבן פסח. אז רק כאשר יש מצות, בערב תאכלו מצות. שימו לב, יש לנו שתי פסוקים. בערב תאכלו מצות, ועל מצות ומרורים יאכלו. ולכן, ברגע שנאכל את המצה ביחד עם המרור, המרור מבטל את הטעם של המצה. כי המצה אנחנו צריכים לאכול ולטעום את המצה, ברגע שאתה אכול את המרור ברבנן, זה מבטל לך את הטעם המצה של הדאורייתא. אתה צריך לאכול את המצה לבד, שזה דאורייתא. אחרי זה אתה מברך על אכילת מרור, שזה דרבנן. אחרי זה אתה אוכל, כורך, שזה זכר למקדש שהיה הלל, לוקח את המצה ואת המרור ואת הקורבן פסח, כורך אותם ואוכל אותם ביחד. זה החלק הראשון של הסדר. אחרי זה, אפיקומן, שזה הכזית האחרון, ואת זה יש נוהגים לאכול שתי כזיתות. ומה הסיבה שתי כזיתות? סיבה פשוטה. בבית המקדש, איך אכלו את הקורבן פסח? היה כזית אחד של קורבן פסח, והכזית אחד של מצה, שאכלו ביחד עם הקורבן פסח. אנחנו אוכלים אפיקומן, זכר לכזית בשר של הקורבן פסח. אנחנו אוכלים מצה, שזה זכר לבשר. אומר הרשב"ם, אבל אתה צריך לאכול עוד כזית מצה, גם זכר למצה שאתה אוכל ביחד עם הקורבן פסח. אומר הרשב"ם, בית המקדש אפיקומן היה מצה וקורבן ביחד? על מצות ומרורים יאכלו, מצה, מרור וקורבן פסח ביחד. זה אפיקומן? זה היה אפיקומן. שאז לא היה אפיקומן. שימו לב, בזמן בית המקדש, בהתחלה אכלו בשר חגיגה. בהתחלה. בסעודה. את המצות אכלו ביחד. באמת, הגמרא אומרת, דעת רבנן שהיו אוכלים את המצות, ואחרי זה את הקורבן פסח. דעת הלל שהיו אוכלים את המצה והמרור והקורבן פסח בבת אחת. וזה מה שאנחנו אומרים, זכר להלל שהיה עושה אותם בבת אחת. אתה צודק. לפי רבון באמת היו אוכלים מצה, מרור וקורבן פסח. לא, לא, לא כרוך. זה לפי רבון. באמת הלל חלק על רבון. עכשיו, הקורבן, האפיקומן, הכזית מצה האחרון, זה זכר לאפיקומן, זה זכר לבשר. כאילו אתה כשאתה אוכל אפיקומן, אתה צריך להרגיש מה אתה אוכל עכשיו. למה? להשאיר את הטעם של המצה בפה. מה זה טעם של מצה בפה? אם זה בשר צלוי, כשאתה אוכל בשר צלוי, זה טעם של בשר צלוי, נכון? זה מלא טעם, זה לא סתם. זה, בעיקרון, צריך להשאיר את הטעם של המצות. באמת יש רישיונים שסוברים שכל הנושא זה דווקא בקורבן פסח, וזה לא במצות. להלוך אנחנו פסחים שגם במצות, להשאיר את הטעם של המצה. אבל מה הסיבה? כשאתה אוכל את האפיקומן, אתה צריך להרגיש שאתה אוכל בשר. זה האפיקומן, ואחרי זה הלל. בזה התחיל ונגמר הסדר. זאת אומרת, קידוש, כזית של מוציא, וכזית של מצה, זה בשביל בעל הבית, כולם אוכלים כזית מצה אחד, כן? אז זה כזית מצה, כזית מרור, כורך, ואז אפיקומן, והלל. זה הסדר. מגיד, מה עם מגיד? אז אמרתי, שאת ההגדה, אני אומר בהתחלה, זה את החלק השני, בלי נדר, אנחנו נשאר על ההגדה בשיעור הבא. זאת אומרת, אתה צודק. כן, אתה חלק מהסדר. אתה צודק, סליחה, אז אני אמרתי, חובת המעשים. אתה צודק, אני שוב חוזר, הקורבן, מה שהליל הסדר, זה לא כולל מגיד, לא כולל מגיד. עכשיו, הסדר העיקרי שמה שאנחנו צריכים לעשות זה להיות במצב אתגרי, לאתגר את הילדים, להבין מה היה לנו פעם. אבל זה לא רק לקרוא את ההגדה, זה לעשות. סיפר הרב מזוהר שיש לו נכד שהוא ירד מהפסים. אז אמר לו, סבא, אתה מגיע לי לסדר חפיף, תקתק את העניין. אמר לו הרב עוזר, אין בעיה, חפיף. שימו לב, הרב עוזר זוהר התחיל לספר את הליל הסדר, והוא נעצר. הוא אמר לו, אני מזדרז, בסדר? מסיימים פה. אמר לו, לא, סבא, תמשיך, תמשיך. היסוד הוא, אמר, הוא עשה את זה בדווקא, היסוד הוא, תרתק את הילדים, שאתה לא תצטרך לברוע, לרוץ אחריהם, אלא הם ירוץ אחריך שאתה תספר. איך אתה עושה את זה? בשתי דברים. א', תכין את ההגדה, תכין את זה, וב', תכין את הסיפור בצורה מוחשית, ואז אתה תרתק את כולם, ובעזרת השם. אז כמו שאמרנו, מגיד זה להגיד את האגדה, ואז יש לנו את הכזיתות, כזית ראשון של אכילת מצה, מרור, כורך ואפיקומן, וארבע כוסות, שזה כוס קידוש, זה הכוס הראשון, הכוס השני זה על האגדה, שאת זה הבעל הבית מוזג כאשר
עברו את המה משתנה, עבדים היינו מוזג את הכוס, וזה כוס שני, כולם שותים את זה, ולפי כך כולם כבר מרימים את הכוס, וכוס שלישית, ברכת המזון, כוס רביעית, זה ההלל האחרון. שם כוח, והצלחה וחג שמח.